מה אני עושה לילדים? מוטה? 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 מה אתם צוחקים עליי? זה לא יפה, אני חזק, אני שומר היער, קוראים לי... מה? מה, אני בכיתי? תזהר ממני. אני בכיתי? איזה יופי, כל הכבוד, חבר שלי, תביא לי כיפי גדול? אתה חבר שלי, אמי. אוקיי, שים לב, אחרי שמתחתי את הבלון, לא מקבלים לעיניים כי זה מסוכן, מקבלים רק לידיים. יא בלון מעצבן! דניאל. עכשיו, אני לוקח את הבלון ילדים, שם אותו בפה ועושה פוגה דול. היי, בונה, מה אתה עף? מה אתה עף? מה אתה ציפור? תקעו לבלון. לוקח את הבלון, שם אותו בפה ועושה פוגה דול. היי, בונה, מה אתה עף? מה אתה מטוס? תביא לי אותו, תביא לי, אני אטפל בו. תרגע, הבנת אותי? עכשיו תסתכלו. מאוד תסתכל, מאוד תסתכל. עכשיו אני מנפח, שימו לב. אוקיי, אתם רואים את הנקודה הזאת פה? מי לא רואה את הנקודה? מור, אתה רואה את הנקודה פה? מור, אתה רואה את הנקודה פה? יופי, מה אתה רואה? אתה רואה את הנקודה פה? יופי, בסדר. הנקודה הזאת פה, ילדים, עומדת לגדול ולהתרחב, ויהיה כאן פתח גדול, ואני, שרון, קופץ החוצה מהבלון. מור, מור, בוא רגע, תעמוד כאן ותסתכל על הקסם. אתם רוצים לראות איך אני קופץ מהבלון החוצה? תסתכלו. אל תפחדי, זה לא מתפוצץ. אל תפחדו. אבל תתרכזו בנקודה. זהו, זהו. בום! חשבתי שזה יתפוצץ. מור, בן כמה אתה? הלו, מה אתה משמיע כאלה קולות? מור, בן כמה אתה? הלו, תפסיק כבר עם הקולות האלה, מה יש לך? מור, אתה בן אר? הלו, תפסיק כבר עם זה. מגיע לו מזל? תפסיק, מה קרה לך גם אתה? מור, בוא, בוא, תחזיק את הבלון ונתחיל. אני קושר את הבלון ומור יחזיק את הבלון. תחזיק את הבלון, מור, תחזיק את הבלון, תחזיק את הבלון. מור, למה אתה רוקד כמו איזה מכונת כביסה? תפוס את הבלון. יופי. ועכשיו ילדים, אבי מה זה? הבאתי לך בלון, הפכת לי אותו לפיתה? פעם אחרונה חביתה. אוקיי, אני מנפח. תסתכלו על הקסם, ילדים, תסתכלו על הנקודה. פאפצ'י! יופי, בסדר. ואני קוש... ועכשיו בוא אתה תחזיק את הבלון ואל תיתן אותו לאף אחד, תחזיק את הבלון. בוא, תחזיק את הבלון, בוא, תחזיק את הבלון.